שלום לכם. כשסיימתי את ההרצאה בסמינר ערכים, ניגש אליי אחד המשתתפים ואמר לי שיש לו מכתב בשבילי. אני גר באשדוד, הוא סיפר, וכשיוני, הבן של השכנים שלנו, שמע שאנחנו נוסעים לסמינר, הוא שאל אם אתה תהיה שם, וכשאמרתי לו שנראה לי שכן, הוא ביקש שיעביר לך מכתב ממנו. יוני, כך סיפר לי האיש, הוא ילד מכונן שלומד בכיתת מופת. אני לא ממש מכיר אותו, אבל מדי פעם הוא מגיע לשיעור בבית הכנסת בלי שאף אחד ידע. כששאלתי אותו פעם למה הוא בודק את השטח לפני שהוא נכנס לבית הכנסת, הוא מלמל כמה מילים על ההורים שלו שלא כל כך אוהבים את זה. כשפתחתי את המכתב, זה מה שהיה כתוב שם. לפני כחודשיים, כותב לי יוני, התחלתי להתחזק ולהתקרב לדת. אני ממש רוצה לעבור לבית ספר דתי חרדי. אני רוצה אחרי זה ללכת לישיבה. ביקשתי מספר פעמים מההורים שלי ללכת לבית כנסת כל יום וגם לקנות ציצית, והם לא הסכימו לשום רעיון. בנוגע לבית הכנסת הם אמרו שזה פולחן, והם כעסו שהעליתי את הרעיון הזה. בנוגע לציצית, אמא הסכימה, אבל אבא לא הסכים בכלל. גם לבית ספר דתי הם לא הסכימו, והם כעסו עליי שהעליתי את הרעיון, אז בכלל לא דיברתי על הרעיון של לעבור לישיבה. הדברים, כותב לי יוני, שממש חשובים לי הם, 1, בית ספר דתי חרדי, 2, ישיבה, 3, ללכת לבית כנסת כל יום, ו4, לקנות ציצית. אחרי שקראתי את המכתב, ביקשתי מהאיש את מספר הטלפון של ההורים של יוני. הוא נתן לי את המספר, אבל הסביר לי שזה לא הרעיון הכי טוב, כי ההורים של יוני הם אמנם מבית מסורתי, אבל הם לא מחבבים את הדת יותר מדי, בטח שלא רבנים. כשנפגשתי איתם, אבא של יוני הסביר לי שאין על מה לדבר, ושהבן שלו לא יהיה דתי, ושעדיף שיתעסק בחינוך של הילדים שלי, ולא יתערב בחינוך של ילדים אחרים. אתה צודק, אמרתי לו. אני ממש לא רוצה להתערב, לא בשביל זה הגעתי. הגעתי לכאן כדי לספר לך שיש לך אוצר בבית, ושכל עם ישראל מברכים את הילדים שלהם שיהיו כמו יוני שלך, ושאפילו בתורה כבר כתבו על יוני. אבא של יוני היה ממש מופתע. בתורה הוא שאל, איך זה יכול להיות? את התורה קיבל משה רבנו לפני המון שנים, ויוני רק בן 12. אתה צודק, אמרתי לו, אבל בכל זאת כתוב עליו. בדיוק בגלל זה הגעתי לכאן, כדי לספר לך שאתה יכול להיות גאה בבן שלך. כי אם כל עם ישראל מברך את הילדים שלו, ישמחה אלוהים כיוני, כדאי שתדע על זה, שתשמור עליו, שלא יתקלקל. כשאבא של יוני קצת התרכך, הוא ביקש שיראה לו איפה זה כתוב בתורה. אז הראיתי לו את פרשת השבוע. בפרשת ויחי, יוסף מגיע ליעקב אבינו יחד עם הילדים שלו כדי להיפרד ממנו, ויעקב הוא מבקש לברך אותם. אתה יודע איזו ברכה הוא מברך את אפרים ומנשה? שכולם יברכו בהם את הילדים שלהם, שנאמר, ויברכם ביום ההוא לאמור, בך יברך ישראל לאמור, ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. אלא אמרתי לאבא של יוני, שבדיוק כאן יש 2 שאלות. 1, למה יעקב מברך את הנכדים שלו לפני שהוא מברך את הילדים שלו? והשנייה, במה זכו אפרים ומנשה שדווקא בהם מברכים את הילדים ולא בשאר השבטים? ובדיוק כאן אמרתי לאבא שלו, יוני נכנס לתמונה. יעקב אבינו רוצה שבני ישראל יתברכו דווקא באפרים ומנשה מסיבה פשוטה. כי אפרים ומנשה הם גדלו במצרים, הם לא גדלו בבית של יעקב אבינו, הם לא גדלו בסביבה תומכת, הם גדלו והתחנכו במדינה שלפי כל קריטריון הייתה ההפך הגמור מהחינוך שיעקב אבינו העניק לילדים שלו. הם גדלו באמריקה, מסביבם כולם היו שונים, התרבות, החינוך, המוזיקה, הספרים, הסרטים. בקיצור, הם גדלו במצרים. אבל מה שמעניין זה שהם נשארו נכדים של יעקב אבינו ושהסביבה לא השפיעה עליהם. וזה לא דבר טבעי בכלל, זה נס גלוי. להצליח לנצח את הסביבה זה נגד הטבע. לכן יעקב אמר שכל עם ישראל יתברכו באפרים ובמנשה. למה? כי יעקב ידע שעם ישראל יצא לגלות ארוכה מאוד, והוא דאג מאוד. איך הם לא יתבוללו בגויים, איך הם לא יושפעו מהסביבה החיצונית. לכן הוא אמר שכולם יבקשו שהילדים שלהם יהיו כמו אפרים ומנשה. כי אם הברכה של אפרים ומנשה תלווה אותם, הם יישארו יהודים לאורך כל הגלות, גם כשהסביבה תשדר את ההפך הגמור.
בדיוק בגלל זה אמרתי לאבא של יוני, יעקב ברך את הנכדים לפני שהוא ברך את הילדים שלו. למה? כי בלי הברכה של אפרים ומנשה, בשביל מה לברך את השבטים? שהרי בלי הברכה של אפרים ומנשה, הם בין כה וכה לא ישרדו את הסביבה. הבנת? כן, אמר לי אבא של יוני, את זה הבנתי, אבל איפה יוני בכל הסיפור הזה? זה אפרים ומנשה פה, לא? בטח אמרתי לו, מי זה יוני שלך אם לא אפרים ומנשה? תסתכל על יוני שלך. במקום ללכת לשחק כדורסל, במקום ללכת לסרט, במקום לשבת מול המחשב ולהישאב לתוך משחקים דמיוניים, מה יוני רוצה? ללכת לבית כנסת, ציצית, בית ספר דתי? הבן שלך, אמרתי לאבא של יוני, הוא נס ענק. הנס של יוני לא פחות גדול מהנס של אפרים ומנשה. יוני שלך ממש דומה להם, גם עליו הסביבה לא משפיעה, אתה מבין? כשמברכים את הילדים שיהיו כמו אפרים ומנשה, בעצם מתכוונים גם ליוני. כלומר, כולם רוצים ילדים כמו יוני שלך. כולם רוצים ילדים שהסביבה לא תנצח אותם. אז עם יד על הלב אמרתי לו, לא תרצה לשמור על יוני שלך, לא תרצה שכשכל עם ישראל מברך בליל שבת את הילדים שלו, כולם יגידו שהם רוצים ילדים כמו אפרים ומנשה ויוני שלך. תגיד אתה, מה זה ציצית ובית כנסת לעומת ברכה כזאת? וחוץ מזה אמרתי לו, בלי קשר לכל זה, תגיד לי, אמרתי לאבא של יוני, אבא שלך הייתה לו ציצית? אבא שלך הלך לבית כנסת? בטח, אמר לי אבא של יוני, בלי לשים לב לאיזו מלכודת הוא נכנס, כל בוקר הלך כמו שעון. ואתה, אמרתי לו, אתה הפסקת ללכת, נכון? נכון, אמר לי אבא של יוני, אני הפסקתי כי אני לא מאמין בזה. אני מבין, אמרתי לו. אז בעצם אתה לא עשית את מה שאבא שלך רצה שתעשה, נכון? אז מה עכשיו אתה רוצה מיוני שלך? עכשיו הבן שלך בסך הכל מחזיר לך. זה כנראה גנטי, אתה מבין? יוני שלך לא אשם, אתה לא צריך לכעוס עליו, הוא דומה לך רק הפוך. וגנטיקה, כמו שאתה יודע יותר טוב ממני, זה לא משהו שאתה יכול לשלוט עליו. ואז אבא של יוני צחק בפעם הראשונה. כשיצאתי לחנייה, חברים, הוא ליווה אותי. אני אחשוב על זה, ככה הוא אמר לי. ואז הוא נעמד מולי והסתכל לי בלבן של העין. תגיד, אהרון, זה באמת שאומרים בליל שבת תהיה כמו יוני? בטח, אמרתי לו, אם אנחנו מברכים באפרים ומנשה, אנחנו מברכים את הילדים שלנו שלא יהיו מושפעים מהסביבה, ויוני שלך לא רק מהסביבה הוא לא מושפע, הוא לא מושפע אפילו מאבא שלו. אז איך עם ישראל לא יתברך בבן כמו שלך? אחרי שעתיים, חברים, הטלפון שלי צלצל. זה היה יוני, אבל הוא לא היה יכול לדבר. ככה זה כשבוכים, הפה עסוק בדברים חשובים יותר ממילים. אז מה אתם אומרים, חברים? לא הייתם אתם רוצים ילד כזה? לכן כשאנחנו מברכים ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה, אנחנו מתכוונים גם על ילדים כמו יוני. לכן אם יש לכם ילדים כאלה, תחבקו אותם. שבת שלום.